סיימתי קריירה בעולם הביטחוני, וכשהגעתי ללמוד את התואר, התגלה לי עולם חדש, שפתח לי מחשבות או ראייה מרחבית לכיוונים שלא הכרתי בעבר, וגם מאוד נהניתי מהלימודים עצמם. התואר שלנו הוא ייחודי במובן הזה שהוא תואר במנהל עסקים, MBA, ואנשים מקבלים בנוסף את עולם ההתנהגות הארגונית והייעוץ ארגוני עם הכשרה מעשית מאוד אינטנסיבית. מאז ומתמיד השתמשתי בייעוצים ארגוניים במסגרת העבודה שלי, ומאוד רציתי ללמוד את התואר הזה כדי להעשיר את הידע, להשתמש עם זה ביום יום שלי ולהעביר את זה הלאה לאנשים שעובדים תחתיי או קולגות שלי. אנחנו לומדים קורסים בעולמות אקדמיים במקביל לסדנאות, סמינרים וסימולציות שהם מכוונים בעצם ומותאמים לשטח. המסגרת הייתה לי נוחה כאישה נשואה עם שני ילדים קטנים. למדתי בערב פעמיים בשבוע ויום שישי. זה מאוד התאים לי לסידור העבודה בחיים האישיים שלי. המרצים היו מצוינים. אחד הדברים שהכי אהבתי בתואר זה שהמרצים מגיעים מעולם שהוא גם פרקטי ולא רק אקדמי, ולמעשה הם מאוד מעודכנים, ואני מקבל את הטיפים שממש רלוונטיים לאפשר לי את הכניסה בצורה יותר חלקה לעולם העסקי. הפרקטיקום הוא למעשה גולת הכותרת של התוכנית, ולמעשה אנחנו מתרגלים באופן מסונכרן ומתואם עם הלימודים כל שלב ושלב בשטח. אנשים שמסיימים את הפרקטיקום יוצאים באמת עם חוויה שלמה של מעגל ייעוץ שלם, כפי שאנחנו קוראים לו, שמתנסו בו, תרמו לתוך מערכת ארגונית. הכלים שקיבלתי בתואר וההתמחות שעשיתי בתחום הייעוץ הארגוני הפכו אותי למי שהיום אני, באופן שאני יכולה להתנהל עם חברה משלי, לנהל עובדים. יצאתי פה בסוף הלימודים לא רק עם תואר, יצאתי עם חברים לחיים שאנחנו נמצאים בקשר עד היום. אנחנו גאים בבוגרים שלנו שממלאים תפקידים בכירים בניהול ובייעוץ ובצמתי החלטה בארגונים מובילים במשק.